ראשונות של טיילס פטל, ונקודות יפות. כבר בהגנה, רואה אותו שחקן, מאוד מאוד... עלה פה להוביל דוסי פרטיקלי, מהייתה משפט האחוזים שלה העונתיים. תראו את המסירה הזאת, דיגי מקבל תחת הסל, אופק אביטל יצא ענק, אלעד חסין גם, והתרגיל יצא מושלם. דוברת עליו, חמש שניות. אלן, שחרר את זה לאביטל, חייב לזרוק, זה וייס. זה נכנס לספנצר וייס. וואו. כנראה למור שוחמן, אופק אביטל, מפחיד את השומר שלו. אביטל מוציא כדור יפה לספנצר וייס, מהפינה. הנה זה מה שמצפים לספנצר וייס שיעשה. הגיעה שם בתוך הרשת, או בחוץ לחשת. לא השפיע לה. בצד השני אופק אביטל, מסדר את הרגליים ואת הכתביים. שם את השלשה, והמשחק הזה מתחיל מחדש. אלן, מעדיף את הזריקה מחצי מרחק, בעצם מעדיף את המסירה כאן עכשיו לריימן, עוד מסירה לספנסר ווייט, ובסוף הוא לוקח שלשה, לא נכנסת, ושוב ריבונד התקפה, והפועל חיפה פוגעת, פוגעת בנס ציונה עם הריבונד התקפה הזה. הפועל חיפה, ראשון ישר שם שם מיין על ווייט שמנסה להתפנות בפינה, הולך דווקא לצד של אביטל, תשמע את פלטיל, פה, אביטל, פה מאוד, סיים את זה נהדר. דני אבדיה ווושינגטון, ישו את ניו אורלינס, בחמש לייב, זה קורה ב-2. 30 דקות. אין מבלי לשים לב, בדו ספרתי עם 10 נקודות. אביטל, כדור טוב לדיקי. יופי של פיק אנרול בין השניים. נכניס המון אנרגיה, נכנס ברגע לא קל, שהקבוצה לכאורה... אביטל, רוצים את אניס, אל דוסון, מקבל את זה. קוויץ מגיע לעזור, זה יוצא לאביטל, שמעניש עם השלשה הראשונה של הפועל חיפה. הנה אופק אביטל, עם ההטייה, עם העיבוד. וחוזר אליו, זאת קליעה נוחה לספנסר וייס, יש שיומרו יותר קל מלאה. אגלן מפעיל עליו לחץ, אבל עכשיו אביטל מוצא את סקוטי ג'יימס, שוב כתפיים ישרות, בדרך כלל קטלני. אנשי מכבי תל אביב, בינתיים אופק אביטל עם סקוטי ג'יימס, וג'יימס מקבל את זה ומנסה להניח ומצליח גם. סל וירטואוזי של סקוטי ג'יימס עם עבירה של רומלו ווייט. להשוות, אולי אפילו להוביל, בוא נראה את אביטל, נוותר על הזריקה, שוב, פעם נוספת, הוא לא מאיים על הסל כרגע, אופק אביטל, אבל הוא שם... קדים אלן כן מאיים, ויודע למה. רבע מצוין של קדים אלן. אפשר להבין, תשמע, הפועל חיפה הפסידה משחק אחד בלבד, והיא מגיעה אחרי משחק אחד בלבד בבית, כך ברוממה. ורגס. וואו, כמה איבודים של הפועל חיפה. אביטל, מרים את הזריקה, מדייק. מה, השילוב שלו עם רגלנד עולה רמה, ככל שהעונה מתקדמת. אופק אביטל! אופק אביטל! שמחון, לנס טרנקו. אביטל, מקפיץ את שוחמן. סל ועבירה לקפטן הפועל חיפה. בוא תיתן לו לנצח עוד 5-3. אופמן, יש לו את עודף האנרגיה. קודם כל אופק אביטל במשחק האחרון. מחלק את הכדורים, מסדר את המשחק. נסטרנקו לאופק אביטל, זריקה קשה. הגנתי עושה עבודה טובה. אבל לא פעם אני אומר, צריך לראות לאור זמן. אתה לא יכול לבחון איך משחק אחד. אופק אביטל מחוץ לקשת, ואביטל פוגע. על האופק. איבוד כדור נוסף, אביטל. דומה מאוד לאיך שנועלה המתפרצת הקודמת, רק שהפעם הוא לוקח על עצמו. עוד איבוד כדור. עכשיו 4 אדומים מול 2 לבנים, ואופק אביטל לשלשה, לא. זה פחות טוב. הנה אלן, תוך היער, מוציא את זה לאביטל, ששוב מנסה, עכשיו זה נכנס לו לאופק אביטל. נסיונה ביתרון השיא שלה, 65 מול 52. ריימן. יוצא לאביטל, אביטל... יש. נקודות ראשונות. ראינו מפה מהזווית הזאת ש... מרשים הדרך שבה אדם אריאל הצליח להסתדר, לא מהר מדי. סידר את הג'אמפסוט, ג'אמפסוט פה הזה על שתי רגליים. סקוטי ג'יימס, כבר אמרנו. כהן, אונואקו, איזה נעילה, נחסם מאחור. במקרה הזה, אביטל במעבר, עוצר לעוד אחת. תראו אותו! אביטל, לווייס, לשגר ועונה לי, לך. וייס מקבל, מרים, ספנסר, וייס, זה קליעה, והפועל חיפה. לא ורגס, סנדי כהן. אחלה מחמאה לסנדי כהן. כולם בסמך. הוא
חוץ מברגס. נקודות עכשיו? השאלה אם אלן מחמיץ פה הזדמנות לצמק את הפער ב-8 השניות שנותרו עד לסיום הרבע. אופק אביטל פנוי, הכדור מגיע אליו, הוא מרים את השלשה, הוא מדייק, רק 2. עשה לעשות לו את תרגיל זלמנסון, אבל לא הצליח לעבוד על פרדון. בוא נראה את התרגיל של ג'יימס. גם תרגיל ג'יימס עובד, וסקוטי ג'יימס גם הוא מתעורר. עכשיו היא עומדת בעוד אתגר, סוף סיבוב שני, להבטיח את המקום, בשישייה. אופק אביטל עם השלושה. הנה אניס, והנה שלושה, לא הראשונה שלו במשחק הזה, גם לא השנייה, אלא השלישית. שמחון, אופק אביטל, אופק אביטל. טיירוס מגיע נחת לא טוב, נפל לא טוב, וזה 4 מול 5, ואחד מהחמישה עושה שלשה, ועכשיו הולכים לראות מה עם טיירוס מגיע. דורן מגיע לדאבל אפ, הכדור אצל אביטל, מוותר על השלשה, מוריד את זה יפה לסקוטי ג'יימס, אנד וואן. סירה יפה לווייס, אין לו איך לזרוק, ריימן, אביטל, יש זמן, אופק אביטל נמהר, אבל יודע לענות למכבי תל אביב. קדימה להן, נותן את זה לספנסר וייס, חודר, אביטל מהפינה, לוקח שלשה וקוליה, מוריד את זה ל4. דרק וויליאמס תקוע, מאבד את זה, מכבי תל אביב עושה שטויות, ועכשיו יש לה 3-1 להפועל חיפה. ריימן, עוד 2, פסק זמן אבי אבן, הפועל חיפה מתקרבת. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל